אוקיי, לקינוח הסשן הזה בהדגמה נדבר קצת על גיאופורם, או במילים אחרות, מה עושים ארגונים שרוצים לשתף את הציבור בסקרים שלהם, והם כמובן לא יכולים לתת named user לכל אחד מהציבור, זה לא מעשי. אז אפשר להשתמש באפליקציה או web app, כמו שעזרי מכנים אותה, שנקראת גיאופורם. בדוגמאות שנראה מיד, אנחנו רואים דברים שפותחו על ידי מכון דשא של החברה להגנת הטבע, שהן דוגמאות חיות שהן בשימוש, אנחנו מתעסקים פה בדאטה אמיתי. אנחנו פתחנו את הגיאופורם הזה, במקרה הזה טופס לדיווח על מינים פולשים, שהוא מתבסס על איזה שירות שנמצא בשרת של ארק.ג'י.אס אונליין. אני רואה שכל מה שהוגדר בסרוויס הזה נמצא מאחורה, אם יש לי רשימות גלילה של, לא יודע, כל מיני בעלי חיים פולשים, כמו איזה דג זהב שמצאתי פה באמצע הירקון, אז אני רוצה לדווח עליו, אני יכול למלא עוד כל מיני, מה הזיהוי שלי, הוא היה ודאי, זה היה דג זהב לגמרי, ועוד כל מיני דברים, אני יכול למלא כמובן פרטים, לאיזה ארגון אני שייך, הדואר האלקטרוני שלי, לצרף תמונה, שיראו שהדיווח הוא דיווח אמיתי, ובסוף כמובן לדקור את הנקודה במפה, אם יש לי GPS אז יקפוץ כמובן למיקום שלי, ואני יכול להתמקד גם באופן ידני ולהראות שזה היה בדיוק פה, באזור הבית של יוסי, הנקודה, הדג הזהב הזה נצפה. בסדר? ואז פשוט אני שולח את הדיווח ומעדכן ישירות את הדאטה של החברה להגנת הטבע. אני לא אעשה את זה כרגע, כי כאמור זה דאטה אמיתי לגמרי, אני לא רוצה לזבל להם את הנתונים, וכל מה שדיווחתי כמובן מומצא. עוד אפליקציה דומה זה של מוקד טבע, של שוב החברה להגנת הטבע. יש לי כל מיני מפגעים של מים מזוהמים לדוגמה, אני יכול לבחור סבירות של המפגע, כל מיני מלל, ושוב להשתמש במפה בשביל להגדיר את המיקום של איפה המפגע הזה נמדד. זהו, זו אפליקציה מאוד קלה סך הכל להגדרה, באמת כמה קליקים ומקבלים משהו שאפשר לשתף את הציבור איתו. בסופו של דבר הציבור מניסיון, למרות מה שאנחנו חושבים עליו, הוא יצור די אמין והוא לא נוטה לזבל לנו את המידע. כמובן שצריך לשמור איזה מישהו בבקגראונד שדואג לנקות לנו את הדאטה הזה כדי שבאמת הוא יישאר מהימן. אז זה הכל.